אני לוחשת את שמך, את זזה בשנתך, שוב אני לוחשת את שמך, אני מלטפת את זרועך, את פנייך, את שערך, אני לוחשת את שמך, את זזה בשנתך, שוב אני לוחשת את שמך, אני מלטפת את זרועך, את לוחשת את פנייך ותותח, את זזה בשנתך, שוב אני משוררת וסופרת. התחלתי לכתוב בעצם כדי לעשות איזשהו תהליך של ריפוי אישי. באתי לקחת לך הביתה. ככל שאני אהיה פתוחה יותר לשמוע מה יש להשתתף, להגיד, ככה יהיה. רוב הסיכויים שהוא ינתב אותי למקום שבכלל לא חשבתי עליו. שכאבי יהפוך פנינים בעולם, פנינים להתהדר, להתקרבל, להתחמם, פנינים להתנחל. אבל בהסר של הכתיבה, שאנחנו מסתכלים על אנשים באוטובוס, כל מקום, מי מתנהג איך לשים לב מה תנועות הגוף של אנשים, אוקיי? זה אחת הדרכים להפריע. בעיר צעצוע, חייתן של צעצוע, צעני הולכת ברחוב. גבר צעצוע וגברת צעצוע מתמשקים, הרחוב שייך להם. אני נדרשת לפנות את הדרך, לפנות את הדרך. עד שם שפצוע לפנות את הדרך. עיר צעצוע, היא מכילה הרבה רופאים צעצוע. מרפאים כל הזמן את שברות צעצוע.